זאת אומרת, אנשי הפרט, למה הוא קורא להם אנשי הפרט? מה זה הכינוי הזה? זה הכלל? זה הפרט? מה זה הכינוי? אז יש לזה כמה הסברים. הסבר אחד זה שהאנשים ששייכים לפרט, הם לא הולכים עם הזרם. הם אינדיבידואליסטים. הזרם לא מעניין אותם. אדרבה. הזרם הכללי מגעיל אותם. בגלל השקר הגדול שיש שם. זה מגעיל אותם. הם רוצים להרגיש באופן פרטי, בתוך התודעה הפרטית שלהם, את מציאות הבורא. בגשמיות יש דומם ויש צומח. בדומם לא ניכרת תנועה פרטית. אין תנועה פרטית. רק תנועה כללית. כדור הארץ נע באופן כללי. אבל בפרטים לא רואים שום תנועה. מה שאין גם בצומח, כבר רואים תנועה פרטית? הצמחים גודלים? זה אמנם לא תנועה חזקה, נגיד כמו בחי, שרואים תנועה כל רגע, אצל הצומח כוח התנועה הוא לא ברגע, אבל רואים שהוא גודל. אתה בא כל כמה ימים לבדוק, אתה רואה שהצמח גדל. שתיל קטן, אחרי כמה שנים נעשה עץ של 15 מטר. אז זה ההבדל בין כלל מקיימי התורה והמצוות. אין להם בכלל משיכה או דאגה לצמיחה פרטית. כלומר, להרגיש באופן פרטי שהשם הוא האלוקים. זה לא מעניין אותם. יש שם רק תנועה כללית, כאילו כל החברה כולה, כל העדר כולו, מייצר איזושהי חמימות עדרית כללית. אז הפרטים יונקים מהחמימות העדרית הכללית. אבל אנשי הפרט לא מרוצים בזה, בפרט שהם סבורים שהכלל, התנועה הכללית היא תנועה שקרית, לא אמיתית, והם מחפשים, הם אינדיבידואליסטים, הם מחפשים את התיקון האמיתי של עצמם, ולהרגיש בתוך התודעה שלהם באופן פרטי, שהשם יתברך הוא המלך, ולתקשר איתו אחד על אחד. והם אלו שדואגים כל הזמן לבדוק את המצב הפנימי שלהם. מה מצב האהבה אצלם? כתוב ואהבת לרעך כמוך. אז הם דואגים, בודקים, האם אני אוהב את אלה שסובבים אותי, או שאני עדיין אוהב רק את עצמי, כמו שנולדתי. האם אני מאמין בהשם? האם אני אוהב את הבורא? האם יש לי יראה מפני הבורא? וכולי וכולי, הם בודקים את עצמם. ובטח הגוף מתנגד לזה. זאת אומרת, לעבודת הכלל הגוף לא מתנגד.
כל עבודת הכלל היא על מנת לקבל, ואין לגוף מה להתנגד לכזה דבר. כל עבודת הכלל היא תומכת בטבע האגואיסטי של האדם. אבל בעבודת הפרט הגוף מתנגד, ומביא לאדם טענות צודקות, איך משהו מדבר הוא נכון. הוא מתחיל להביא לו ראיות מכל העולם, שאף אחד לא הולך בדרך כזאת, לבטל את הרצון לקבל לעצמו, ולעסוק רק לשם שמיים. כאילו אתה המשוגע היחיד. זה איזושהי קאט מוזרה. תצא, תלך בבתי מדרשות, בישיבות, לך בכל היהדות. אף אחד לא הולך בדרך כזאת. איך תבדוק? מי מדבר על זה בכלל? מי עושה ביקורת על עצמו בעניין? למי יש כל מיני שאיפות הזויות כאלה?